פרשת ראה. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. ככה מתחילה הפרשה. ובמדרש רבה במקום כתוב ככה: ראה אנוכי, אמר רבי אלעזר, משמר הקדוש ברוך הוא הדבר הזה בסיני, באותה שעה מצטט המדרש פסוק מספר איכה: מפי עליון לא תצא הרעות והטוב, אלא מאליה הרעה באה על עושה הרעה, והטובה באה על עושה הטובה. הקטע הזה מאוד מאוד חשוב, וצריך לרדת לעומקו. לכאורה הוא מאוד סתום. מפי עליון לא תצא הרעות והטוב, אומר איכה ירמיהו הנביא באיכה. מה, הקדוש ברוך הוא לא גוזר את הכל שקורה בעולם? גם את הטוב וגם את הרע? הלא, זה עיקרון יסודי מאוד מאוד בתורה. ובא רבי אלעזר במדרש ועוד מחריף את הדבר: אלא מאליה הרע באה על עושה הרע, והטובה על עושה הטובה. כלומר, הדברים נהיים לבד. מה שרע לבן אדם נהיה לו לבד רע, מאליה. מה שטוב לבן אדם, לבד נהיה. זה לא ההפך מכל מה שלמדנו? זה לא ההפך מכל מה שאנחנו מאמינים? בית. כשבאים חז"ל ומסבירים איזה הסבר, איזה דרש, פשט, רמז, דרוש, סוד, גם לרמז, גם לדרוש, חייב להיות עיגון, עוגן, במילים. איפה זה כתוב בפסוק משהו? אז אני חושב שהפירוש ככה, תראו, גם במפרשים של המדרש הדברים סתומים. לרבי אלעזר הייתה קושיה. מה זה ראה? ראה אנוכי נותן לבדיכם היום ברכה וקללה. האם ברכה אפשר לראות? האם קללה אפשר לראות? לכולנו ברור שלא. זה לא דברים שרואים. אז מה זה ראה? נותן? אפשר לתת דברים שאנחנו רואים בעיניים. אז אתה נותן לזולת. בין אם הדבר טוב ובין אם הדבר רע. וכאן הפסוק משתמש במילים, מה שאומר לכלל ישראל, שהקדוש ברוך הוא אומר, אנוכי זה בורא יתברך, ראה אנוכי, מפי עליון לא תצא הטובות והרעות, ראה אנוכי נותן לבניכם היום ברכה וקללה. והרבי אלעזר אומר, מה פירוש? היה צריך להגיד, לא ראה, שמע, כמו שאומרים שמע ישראל, ועוד פעמים רבות בתורה שמע. שמע, אנוכי. מה זה נותן? מה זה נותן לפניכם? הנה עכשיו אני נותן לפניכם. ראה, תבוא עליך ברכה וקללה, כמו בפרשת בחוקותיי, כמו בפרשת כי תבוא, כמו בעוד הרבה פסוקים. ומתוך זה שהפסוק אמר ראה אנוכי נותן, זה כמו מונח על המדף. תסתכל מה אני שם על המדף. כלומר יש כאן מציאות. לא משהו מופשט עתידי, אלא משהו מציאותי בהווה. זה הפשט של המילים. בספר אדרת אליהו כותב רבינו הגר"א ככה, על הפסוק בתוכחה בפרשת בחוקותיי: אני אעשה זאת לכם והפקדתי עליכם בהלה את השקפת ואת הקדחת. מה זה לכם? אני אעשה זאת לכם. אומר הגר"א,
מידיכם הייתה זאת, שאין הרע יוצאת מלפניי לעולם, וכן הוא אומר מפי עליון לא תצא הרעות והטוב. גם דברי הגרא האלה צריכים ביור. כי בפשט הפשוט, הקשות תוגרים בו חומר, תבוא עליכם ברכה, יבוא עליכם כללות וכדומה. אבל הגרא אומר לא. הכללה לא יוצאת מהקדוש ברוך הוא. כתוב בפסוק לא יגרו חרה. אין אצלו רע כלל. זה יוצא מכם. מידיכם הייתה זאת. פסוק בנביא מלאכי. מה הפשט בדברים האלה של הגרא? כתוב כאן דבר מאוד מאוד חשוב. מאוד מאוד יסודי. החטא בעצמו יוצר מה שקוראים בימינו משוב חוזר, פידבק. הרע יוצר פידבק של רע, והטוב יוצר פידבק של טוב. כלומר, למעשים של האדם יש משמעותות של תוצאות מיידיות. משל, אני אתן לכם משל, שנבין מה מדובר. נתנו לחייל רימון רסס, שהוא דבר מאוד מאוד מסוכן. הוא אומר למפקד, אל תוציא את הנצרה. ואם תוציא את הנצרה, אתה חייב להחזיק את המנוף חזק, אבל חזק. ואם תרצה להשתחרר, לך למקום שאין בני אדם, למקום שומם, ותשליך את זה שם ותברח מהר. לפני שישיג אותך רסיסים. טוב, אבא נאמר, הוא לא בילה את ציווי המפקד. הוא לא לחץ חזק על המנוף של הרימון, והרימון התפוצץ לו ביד. והוא כמובן נפגע, הוא אפילו נהרג. עכשיו נשאל את עצמנו, האם הוא נפגע או נהרג, בגלל שהוא לא שמע בקול המפקד? התשובה תהיה לו. הוא נפגע, מכיוון שלרימון יש כוח הרסני, והמפקד רק לימד אותו איך להישמר מהכוח הזה. אבל מרגע שהוא הוציא את הנצרה ועזב את המנוף, הוא יצר בעצמו את הכוח שפגע בו, או אפילו הרג אותו. הוא סיבב את זה לעצמו. והדברים למעשה מתבארים אצל אחד בגדולי רבותינו המקובלים. בערך לפני 500 שנה. בספר תומר דבורה. שכתב רבינו משה קורדבירו, זכר צדיק וקדוש לברכה זכותו יגן עלינו. וככה הוא כותב. תדעו לכם. רבינו אריזל, שהשתתף בלוויה שלו, אמר שהוא ראה שני עמודים של אש בלוויה. וזה כתוב בגמרא, זה רק אצל גדול הדור. וככה כותב בספר אור הישר של רבי מאיר פפריש. מצינו באיש אלוקים מהרמק שלחו אחר מידתו הרבה בני אדם, ובתוכם איש קדוש מוערר יצחק לורי אזל. ובהליכתו אמר מעריל, מי הרואה עניין גדול כאן? שני עמודים של אש המהירים עד מאוד הולכים לפני מיטתו. אז תבינו מי היה רבינו הרמק. הוא קבור בבית החיים בצפת. אז בהתחלת הספר כתוב, הבית השני, נושא אבון, אחת מהמידות של הקדוש ברוך הוא, זה בנוי על סמך פסוק בספר מיכה, שהבורא עולם הוא נושא אבון. מה זה נושא אבון? נושא כל העולם. אמר לכול העלמין, מקיף כול העלמין, לית אתר פה, מה זה הוא נושא אבון? הרי זה גדול מהקודם, שהרי לא יעשה אדם אבון שלא יברע משחית, כדתנה נבות פרק ד' משנה י' ג', העובר עבירה אחת, קונה לו קטגור אחד.
והרי אותו קטגור עומד לפני הקדוש ברוך הוא אומר, פלוני עשה אני. ואין בריאה מתקיימת בעולם אלא בשפעו של הקדוש ברוך הוא. והרי המשחית הזה עומד לפניו, ובמה מתקיים. הדין נותן שאומר הקדוש ברוך הוא, איני זה המשחיתים. ילך אצל מי שעשהו והתפרנס ממנו. והיה המשחית יורד מיד ונוטל נשמתו או קורתו או ננש עליו כפי עונשו עד שיתבטל המשחית ההוא. אבל אין הקדוש ברוך הוא עושה כן. אין הקדוש ברוך הוא עושה כן. אלא נושא וסובל העוון כמו שהוא זן העולם כולו. זן ופרנס המשחית הזה. עד שיהיה אחד משלושת הדברים. או ישוב החוטא בתשובה ויחלהו ויבטלהו בסיגופיו. או יבטלהו שופט צדק בייסורים ומיתה. או ילך בגיהינום אחר המוות ושם יפרח חובו. והיינו שאמר קין, גדול עווני מנשוא. ופרשו רבותינו במדרש תנחומה. כל העולם כולו אתה סובל. כלומר זן ומפרנס. אבוני כבד שאתה יכול לסובלו. פירוש לפרנסו. עד שישוב ואתקן. אם כן הרי זו מידת סבלנות גדולה שיזון ויפרנס בריאה רעה. שברא החוטאת שישוב. אלה דברים. וכמובן דברים האלה צריכים הבנה גדולה. אז נתחיל לאט לאט. הוא בונה על האמרה של התנא המפורסם רבי אליעזר בן יעקב, שלב אמרו בתלמוד משנת רבי אליעזר קו ונקי. כלומר, הכל מה שאומר אמת ויציב. והגרא ביאר, מה זה קו ונקי? שרבי אליעזר בן יעקב מופיע בתלמוד 102 פעם, קו, ותמיד הלך כמותו. מה כתוב? רבי אליעזר בן יעקב אומר, העושה מצווה אחת קונה לו פרקליט אחד, העובר עבירה אחת קונה לו קטגור אחד. אז זה פרקליט עורך דין, אז זה עורך דין קטגור, מה זה קטגור? אומר הרמ"ק, אלה ביטויים סמליים, סמליים מאוד. מעשה מצווה יוצר מלאך טוב. מעשה עבירה יוצר מלאך רע. כלומר ישות, ישות, מציאות. עד היום הבנו סניגור וקטגור שהוא בא לבית דין של מה זה מקטרג עליו, זה מלאבד עליו זכות, ויש בדים ודנים וחורצים את דינו. אומר הרמ"ק לא כך פני הדברים. מלאך, מילה מלאך זה שליח, המילה מלאך זה כוח. אדם יוצר ישויות על ידי המעשים שלו, על ידי הדיבורים שלו, על ידי כל מה שהוא עושה, מחשבה, דיבור, מעשה. ואז מה קורה? תקשיבו טוב, זה החידוש הגדול. הלא כבר אמרו חז"ל על השטן, יש לו שלושה כובעים. יצר הרע, שטן, מלאך המוות. יצר הרע יורד ומסית את האדם, אתה זה ככה, זה ככה, זה ככה. שטן, אחר כך הוא עולה למעלה ומקטרק. הכובע השלישי, מלאך המוות, נוטל רשות והורג. כלומר, יש אישות שלילית שפועלת בכל התהליכים. פירוש הדבר. כשאדם עושה עבירה, הוא יוצא כוח שלילי. הכוח השלילי הזה הוא שמעניש אותו. לפי העוצמה שלו ולכל עבירה של כל אדם, עוצמה אחרת. ונמחיש את זה. אם אדם ייקח עכשיו גפרור, ישפשף אותו על הקופסה של הגפרורים. הגפרור ידלק, הוא ימשיך להחזיק עכשיו את הגפרור. ברור לכולנו שהוא יצר את האש
ברור לכולנו שהקביעה שהוא יקבל מהגפרור הדולק היא תוצאה של המעשה שלו. האם אותו אדם יאמר לה הקדוש ברוך הוא, למה עשית כזאת מציאות שגפרור דולק עושה קביעות? לא. זה כבר לימדה אותך עם השלך בגן. אל תשחק באש, אל תשחק בגפרורים. אתה עשית על עצמך קביעה. ככה גם העבירה. העבירה מסביר לנו רמק נקראת משחית. היא יוצרת מציאות. שהיא בבחינת, בשפה של ימינו, פצצה מתקתקת. פצצה מתקתקת פירושו, היא עלולה להתפצץ בכל רגע. כל רגע. אבל מסביר רמק. אם הוא נעמד תרחיש היה כזה, אף בן אדם לא יכול לחזור בתשובה. מיד שהוא מדליק את החשמל בשבת, הוא עובד, אז זהו, אין תשובה. החטא מכה בו מיד במשב חוזר, אין תשובה. אומר רבינו עונה בתחילת שערי תשובה, מחסד השם שהוא ברא את התשובה, כמו שכתוב בפסוק, טוב ומיטיב השם, על כן יורך חטאים בדרך, זה אומר הפסוק. מטובו יתברך שברא את התשובה. והמשמעות היא זאת, זה מנגנון ההשהיה. הפצצה לא מתפוצצת לאלתר. יש לה טיימר. מתי תתפוצץ? כפי שקבע חוכמתו יתברך. כדי לאפשר לאדם בחירה חופשית. מצד אחד תשובה, מצד שני, יכול להיות, זה לא קשור מה, בגלל שבאדם עשה חטא הוא מת, הוא ננש, הנה מיליון אנשים מסוחתיים, לא קרה להם כלום. לטשטש את העקבות כדי לאפשר בחירה חופשית. בואו עכשיו נעמיק עוד קצת. עד כאן פשט הדברים, פירוש המילים של רבינו בתום הדברה. בואו עכשיו נעמיק עוד קצת. הרמק אמר, אין שום ישות, תקשיבו טוב, שיכולה להתקיים בעולם בלי אוכל, בלי מזון. זה ביטוי מאוד מהפכני. הוא מובן לנו היום בשפה של המדע המודרני. לאוכל הזה קוראים אנרגיה. כמו ששום חיה לא תחיה בלי אוכל, ושום צמח לא יחיה בלי מים, הוא מקבל אנרגיה. כך גם המלאך הזה. שואל רמק, המלאך הזה איך הוא חי? אתה בן אדם יצר את המלאך. בא המלאך, כותב רמק, לפני הקדוש ברוך הוא, אומר, ריבונו של עולם, אני רעב, אני צריך אוכל. מה היה צריך הקדוש ברוך הוא להגיד לו? מה אתה רוצה ממני? אני זן את כל אלה שעשיתי, מביצי קינים עד קרני רעמים, אני זן אותם. את כל הכוכבים והגלקסיות, אני זן אותם. אתה? לך למי שעשה אותך, תגיד לו, שיפרנס אותך. כמו שבן אדם יגיד לילד של השכן, יגיד אבי לי אוכל, הוא אומר, אבא שלך יש לו כסף הרבה, הוא עשה אותך, לך אליו שהוא ייתן לך אוכל, מה אתה בא אליי? אני אפרנס את הלב שלי. ככה אומר רמק. ועד מה היה קורה? אותו מלאך יורד עליו באדם, מוצץ לו את הנשמה, מה שנקרא. כי רע יוצר רע. האוכל של רע זה רע. כמו כל חיה, אוכלת משהו, הפיל אוכל משהו, והשפן, והדק, מה זה האוכל של רע? רע. בואו נתן לכם דוגמה. עכשיו אני אשים חומצה על בסיס. מה יקרה? החומצה תחורר את הבסיס, עד מצב שהגיע לאיזון, נגמרה החומצה. אז זה ירגע. תנסו, תשימו, תראו, תסיסה. החומצה אוכלת את הבסיס. עד מתי? תלוי כמה חומצה, תלוי כמה בסיס. ייגמר יום אחד. וכן הרע, אומר רמק, הוא יעשה צרות את הבן אדם. מערך לו את החיים.
או אפילו הרוג אותו. ובכך הרע מתקלה. כי הוא עשה רע. זה מה שצריך להיות. מרק קדש בחור, למהלך הרע הזה, אתה יודע מה? אני אפרנס לך עליי. לבוא. למידת החסד. נושא אבון. בוא, אני נושא אותך עליי. אני אתן לך בטעם אוכל. בוא נחכה. אולי מי שעשה אותך תפוס קצת שכל. ויבין מה הוא עולה. שהוא יושב על פצצה מתקתקת. ובכך שהוא יחזור בתשובה, הוא יפרק את המטען. כשאנחנו מגיעים לאיזה תחנה ושומעים טיק, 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 מאיזה טיק. עומד איזה טיק נטוש, ושומעים מבפנים טיק, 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 טיק. טק, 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 טק. מהר, מהר לברוח. מהר, מהר לטלפן. לאנשי המשטרה וכדומה. והם יבואו לכאן בשיא המהירות. וזה לא פשוט. זה מאבק בין מפרק המטענים, המשטרתי, שהוא צריך לפרק את המטען, לבין המטען שהולך להתפוצץ. הוא יכול בכל שנייה להתפוצץ ולהרוג אותו. הוא חייב לעשות מלאכתו בזהירות ובזריזות. וכשזה מאוד מסוכן, נמצאו היום מכונה כזאת, רובוט, שעושה את העבודה. ככה גם כאן. יש לאדם קצבת זמן לחזור בתשובה. כל אותו זמן, הקדוש ברוך הוא נתן למלאך הזה חודשי חופשי. אתה נושא על חשבוני. חודשי חופשי. אני נותן לך אוכל. אבל כמה זמן זה? אף אחד לא יודע. וכשתיגמר תקופת ההזנה של בורא עולם, הוא מתחיל לאכול את הבן אדם. אין שום דבר שמתקיים בעולם בלי אנרגיה. השמש דולקת מהירה, כי יש לה אנרגיה פנימית, מי יודע לכמה זמן. יש לה, וכדומה. נחזור לסיפור הקודם שלנו. אותו חייל שקיבל רימון, רימון רסס, הוא לוחץ על המנוף. עד שאחד מהשניים, או שישליח אותו רחוק, כלומר יתנתק ממנו, או לאט לאט האנרגיה תיזל, ליד לא יהיה יותר כוח ללחוץ על המנוף, ואז הרימון יתפוצץ עליו, או יפגע בו או יחוק. כלומר, יש כאן אנרגיה שיש לה טיים, זמן שהיא תיגמר. זה בדיוק מה שהסביר לנו הרמק. נושא אבון. זה חסד גדול מאוד של הקדוש ברוך הוא שהוא זן. זן. כן, אמרתי שככל שהמדע מתפתח, הרבה יותר קל להבין את האמונה. הרבה יותר קל. חוקי שימור של הפיזיקה המודרנית, לימדו אותנו שני גורמים, חומר ואנרגיה שמתחלפים זה בזה. אתה יכול לקחת חומר, עץ או נפט, להעביר אותו לקבל אנרגיה. ובאותו מידה כיוון הפוך, כיוון הכוך. וכשאתה מפרק חומר אתה מקבל אנרגיה. אחרי שדלקת את הנפט או את העץ הוא קלה והאנרגיה תיגמר. ככל שאתה מפרק ברמה יותר אלמנטרית, האנרגיה גדולה יותר. זה סוד הפצצת האטום. אתה מפרק את הגרעין, ואז אתה מקבל את ה-C, שזה גדול פי רבבות פעמים, מהאנרגיה שאנחנו מקבלים בדרכים הקונבנציונליות. חוקי הפיזיקה, בלועזית חומר, וחוקי המטאפיזיקה, ולועזית רוחניות, לדעתי הם זהים לחלוטין, אבל לחלוטין. כי בורא אחד עשה את כולם. יוצר אור ובורא חושך. עושה שלום ובורא רע. כמו שיצר את האור ואת החושך, הוא יצר את השלום ויצר את הרע. זאת מציאות של רע. אלא מה ההבדל? עולם הפיזיקה יש לנו גישה עם חמשת החושים. ראייה, שמיעה, ריח, מישוש.
עולם המטאפיזיקה הרוחני, אין לנו נגישות עם החושים. אבל אותם אנשים בעלי מעלה גדולה גדולה, הם ראו ורואים נשמות, ראו ורואים מלאכים, כמו שכל התנ"ך מלא מזה, אפילו הגר דיברה עם המלאך. אשת מנוח דיברה עם המלאך, דוחים? כלומר, ישות מטאפיזיות הן מציאות. תראו ברמח"ל, בדרך השם העריך בביאור הדבר. ההבדל בין העולם הרוחני לעולם הפיזיקלי הוא רק הבדל אצל האדם. זאת לא מציאות שונה, זאת אותה מציאות. משל, למה הדבר דומה? העיוור יכחיש בכל תוקף שיש אור, הוא מעולם לא ראו. העיוור יכחיש בכל תוקף שיש שמש, הוא לא ראו אותה אף פעם. הלילה והיום זה לא אותו דבר. לנו ניתן עוד כלי, הנה זה אנחנו יודעים שיש אור ויש חושך. אבל המציאות המטאפיזית, הרוחנית והגשמית היא אותה זהות. וכאן אני מוסיף את הנדבך. שתיהן פועלות תחת אותם כללים, חוקי שימור. זה מה שחידש לנו כאן הרמק. אתה יוצר ישות, צריכים אוכל. אם הבטריה תיגמר, הפנס לא יאיר. אם החשמל ייפסק, המזגן לא יעבוד. בלי אנרגיה אין כלום. אם כן, אותו מלאך הוא צריך תדלוק. מי ייתן לו? יש רק שני גורמים שיכולים לתת לו. או בורא עולם שהוא לא מוגבל, הוא זן לפרנס את הכל, מוכן לסבסד עוד איזה ייצור חדש, נגטיבי, שלילי, או אתה, הוא יאכל אותך. הוא יאכל אותך. הגולם יקום על יוצרו, וממך הוא יתפרנס, עד שהוא יגמור לאכול אותך. ואז הוא ימות, אם אתה לא תמות לפני זה. חידושים גדולים מאוד. חידש לנו רבינו הרמק, שהגדול המקובלים בדורו. לא רק בדורו. לנו, הקדוש ברוך הוא גילה את הסודות האלה. אצל אברהם אבינו התקיים הפסוק מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו. אומרים חז"ל זה על אברהם אבינו. הוא עלה בהר השם. ואחריו עלה משה רבנו בהר השם, עלה להר סיני 40 יום. ושם נגלו לו כל תעלומות תבל כמו שפירש באריכות הרמב"ן ורבנו בכיה בהקדמתם לתורה. כל הממתת שערי בינה וחלק מהשערנון. שזה כולל, הסביר הרמב"ן, פיזיקה, כימיה, אסטרונומיה, אסטרופיזיקה, מה שאתם רוצים, ביולוגיה, כל הדברים. כל הטכניקה של קיום העולמות ברמה המציאותית, הפיזיקלית. ולא זו בלבד, לימד הרמב"ן, הכל מרומז בתורה שבכתב. ומי שיודע את הקודים, איך לקרוא את התורה, הוא מוצא בפנים את כל החוקיות. כמו שמי שלא מבין, הוא לא הבין מה זה A פלוס B שווה ל-C וכדומה. יש קודים מה להבין מה זה. איך לקרוא נוסחה. אם אדם לא למד את האותיות ואת הכללים, זה נראה לו טורקית. ומי שלמד את הכללים, זה נקרא את לחוקי מדע, אלמנטריים. הוא מבין מה כתוב כאן בראשי התיבות האלה, באותיות האלה, בפלוס, במינוס, בכפול, בחזקות וכדומה. לכן משה רבינו היה היחיד שזכה להבין את פרה אדומה גם. כדי שהוא אומר לך, אני מגלה פרה אדומה, על אף אחד כלום. ועליו נאמר, ככה מפרשים חז"ל בתהילים, ותחסרי אומת מלוקים. במשך 40 שנה במדבר, משה רבינו לומד את כל זה, את כל כלל ישראל. 40 שנה. ו-40 שנה כדי שהוא נתן להם מלגה. מן, מילגה, שלא צריכים לעבוד, לא צריכים להתאמץ, יש להם פול טיים,
של כל היממה ללמוד, ארוכה מן ארץ, עמוקה מן ים, כל החוכמה של כל הבריאה. סוד השם ליראיו, ובריתו להודיע. הדברים האלה כתובים גם אצל רבנו האור החיים הקדוש. שמות למד בית פסוק חף. החד בעצמו הוא ייפרע מעושהו, כי אחיזת הרע היא עצמה תאבד אוהביה ושונאי הקדושה. היא בעצמה. אנחנו היינו רגילים עד היום להבין. מאמינים בני מאמינים. כתוב בי"ג עיקרים של הרמב״ם. שאדם עושה חטאים, בורא עולם, מניש אותו. וכתב הרמב״ם, רק חוכמתו יודעת את מי להניש בעולם הזה, כל העונש, ולא בעולם הבא. את מי לא להניש בכלל בעולם הזה, אלא רק בעולם הבא. את מי להניש קצת בעולם הזה, קצת בעולם הבא, ככה כתב הרמב״ם. אבל הבנו שיש בורא עולם, לא. הפסוק אומר, מפי עליון לא תצא הרע והטוב. זה משהו מרוח חיים, כמו הרמק. מיום שאמר הקדוש ברוך הוא את הפסוק ראה, הוא הראה להם את המציאות, אתה רואה? הנה. תראה את המלאך הרע, נתן להם עיניים. בהר סיני נתן להם עיניים כביכול לראות אותו, ובקריאת ים סוף זה כלי ונדהו, לדרגות עליונות שלא נתפסות על הדעת. ראה אנוכי נותן לפניך היום. מהיום נגמר. המנגנון פועל. בכך תקשיבו טוב, זה מה שאני אומר לכם, דברים מאוד חשובים, דברים שפותרים הרבה שאלות. אני אומר את זה בקצרה, אבל תחזרו על זה טוב. בכך נפתרות שתי שאלות מאוד קשות, שוודאי שאלתם את עצמכם, ואם לא, אחד מהבנים שכנגד דברי התורה שאל אתכם, או ישאל אתכם. הרבה אנשים שואלים שאלות. למה הקדוש ברוך הוא יעניש אותי? מה אני, ואני בן אדם טוב, וזה, וצדקו, ואני ככה, למה יגיע לי עונש? אמר לנו הרמ"ק, אלוקים לא מעניש אותך, אתה איש חטאות. אלוקים טוב ומיטיב לכל. מה שאתה עשית, מעניש את עצמך. וכך ראיתו בגמרא יומא, ויבא א', עבר על כריתות מיתות בדין ועשה תשובה תשובה ויום הכיפורים תולים וייסורים ממרקים. לייסורים זה לא יתכפר לו. כמו שרופא יגיד לך יש לך מחלה X, אתה צריך תרופות אבל כמובן גם לסבול, אתה צריך זריקות אבל כמובן גם ניתוח, אתה צריך כימו אבל כמובן גם הקרנות, לסבול. ואני מקווה שבסוף תשרוד ותשאר בחיים. וכולם מבינים שלא הרופא עושה לו את הצרות של הקרנות או כימו או ניתוחים. הפוך, הוא על ידי אותם ייסורים משאיר אותו בחיים. ולכן אומר איכה פרק ג', מה יתונן אדם חי? גבר על חטאיו. אין לאדם להתלונן על הקדוש ברוך הוא. הוא לא צריך כלום, מפי עליון. לא תצא הרעות והטוב. כל היסורים אתה הבאת על עצמך. תעזוב את אלוקים, הוא רחום. הוא נתן לך אורכה חודש או שנה או 30 שנה לחזור בתשובה. הוא הכיל את המהלך הרע מי יודע כמה זמן. סבסד אותך. אם באדם לא ניזהר, או במזיד שפך על עצמו קומקום רותח וכולו קביעות. הוא יבוא בטענות לאלוקים, למה עשית כזאת מציאות שקומקום רותח פוצע אנשים ועושה להם קביעות ויכולים גם לעמוד עם הקביעה הגדולה? הוא לא יבוא בטענות אליו. המציאות הזאת מוכרת לך מזמן גן הילדים. ואתה החלטת להערה לעצמך, מה אתה בא עם לקדוש ברוך הוא? למה הוא יצר מציאות? אז אלוקים גילה לנו בהר סיני שהוא יצר מציאות שמי שעושה שסע מצוות לא תעשה 365 מעשים הוא יוצר מים רותחים או רימון או לא משנה מה שתגידו, הוציא עניד,
שזה רעל מאוד קשה. שאלה שנייה מאוד קשה. שואלים אותי, אבל הרוב אנשים לא יודעים. במקרה הטוב הם שוגגים, למה מגיע להם עונש? תשובה הראשונה היא מאוד מקובלת. בכל חוק בעולם, אי ידיעת החוק אינה פותרת. זה הכל. וכל מערכת משפט בעולם. יכלת ללמוד. אבל כאן יש תשובה הרבה יותר אמיתית והרבה יותר עמוקה. היה פעם פילוסוף רוסי שאמר, הטבע מעניש על בורות במוות. תזכרו אמרה מאוד חשובה. פירוש הדבר. לדעם ראה איזה נחש, מאוד נחמד, מאוד יפה, הוא רצה לטף אותו. אבל הנחש נבל ונשך אותו. ובמקרה זה עד שפע. או אולי אחד יותר נחמד קוראים לו קוברה, שידע אפילו למות ככה. זה רק אותה. נו. אני אגיד, סליחה, פוס, אני לא ידעתי, תגיד לפני זה שאתה הולך למשוך. לא לבדתי שהיה בבית ספר שיעור על נחשים בדיוק היה לסיק, לא הייתי בבית ספר, לא למדתי שאפשר למות מנחשים. תדעו לכם, הנחשים היפים הם הרסים. הפשוטים, נחש שחור וקדומה, לא מזיקים. אני אגלה לכם עוד סוד. אני ראיתי ספר, יותר מ-300 פטריות, אתם יודעים בעיה, יש פטריות? יש פטריות כל כך יפות, נהדרות. גדול הציירים בעולם לא יודע לעשות אותם. וכל הצבעים, כחול ואדום, ציורים כל כך נפלאים, מדהים. מה שאתם רואים בחנות ירקות זה פשוט, חסרי צורה כך. זה החומה, הלבנה. הם 99% רעילות. אותם פטריות יפות, מי שאוכל אותם מת. זמן די קצר. החיות יודעות את זה. חיה לעולם לא תאכל פטירה רעילה. האדם לא. אז מה? תגיד, ולא דעתי. עונה לו הפילוסוף הרוסי, נכון? הטבע מניש על בורות במוות. אין לך צ'אנס לעשות פרזה ולחזור. לא אומרים לך חשב מסלול מחדש. תגיד, מה ישראל תמות? מניש. אותו דבר אחת. הדעת, לא יודעת, עשית מהלך רע, הוא מכניס לך אגרופה לפרצוף, מה אתה רוצה? ואנחנו יודעים את זה יום יום. בן אדם במקרה לחץ על רווה, הוא לא יודע שיש כדור, והרג את עצמו, את מישהו אחר. אתם לא שומעים סיפורים כאלה? לא שומעים סיפורים במקרה של בן אדם שאתה בקבוק. זה היה במקום וויסקי או הרק, כי זה משהו אחר. שהוא מת מיד. חומר רעיל. מה? אתם לא יודעים שכל יום בבוקר מגיעים להדסה או לשערי צדק, לבית חולים, ילדים מסכנים, זה שאתה אקונומיקה, זה שאתה, אני יודע מה, הוא לא יודע, הוא ילד מסכן. נו, אז מה? אז הוא לא ימות, ימות. הטבע מעניש על בורות במוות. אז לכן הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורת אמת. חביבים ישראל שנקראו בנים למקום, לפיכך נתן לנו את התורה. ככה אומר התנא פרקי אבות, נתן לנו כלי שבו נברא העולם. הוא יודע אותנו. תדעו לכם, הדבר הזה מסוכן. זה קצת, זה הרבה, זה הרבה. לכל עבירה יש קטלוג. מי מצוות עשה, מצוות לא תעשה, לא תעשה שיש בו קראת, לא יצא בדין. ואמר, התנא אף על פי שבטלו הרבה מיתות בדין, הם לא בטלו. מי שצריך לקבל לו נסקילה, יש תאונת דרכים, יש נפל מהגג, יש כל מיני מצבים של התרסקות, לצערנו שמענו בזמן האחרון הרבה מקרים כאלה, של התרסקות. שזה סקילה. מי שגזר על חף חנק, יש גם אמצעים לזה, זה מת מגז, זה מת מקורונה, וכדומה, נחנק. כי הוא עשה מעשה שבורא עולם יודע, והמעשה הזה שהוא עשה בא וחנק אותו. בא ודרדר אותו לתום. בא וסגר לו את העיניים, והוא לא ראה לשנייה אחת שמישהו נוסע מולו. או נמנם רבע שנייה ונתקע בעמוד או בקיר. בא הרמק ופותח לנו צורת חשיבה אחרת לגמרי.
זה מה שאומר התנא. מיום שאמר ראה אנוכי נותן, הנה המחשה. הנה המחשה. של מה שאתה מעולל לעצמך. וככה כותב מר המשגיח זיכרונו לברכה, רבי יחזקאל לוינשטיין. כאשר ייטה אדם באדמה גרעין של חיטה, לא תצמיח שעורים, ואם זרה שעורה, היא לא תצמיח חיטים. למה? כי כך אלוקים ברא אותה, שהחיטה משכפלת את עצמה, ושעורה את עצמה. כלומר, המעשה יוצר את התוצאה. אם זרעת חיטה, תגדל חיטה, שעורה, שעורה, וכן הלאה וכן הלאה, בכל דבר שהוא. ככה גם המעשים. אנחנו חושבים, שוב, ברמת החשיבה וההסתכלות שלנו, זה עולם אחר. אבל התנא אומר כל בוקר, אלה דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, והקרן לעולם הבא. הודבה בבריאה, שהמצווה הזאת נותנת את זה, האווירה נותנת את זה, תבין אותי. תשים גפרור על מים, המים יחברו את הגפרור. תשים גפרור על בנזין, אוהו תהיה כנש, ברח מהר. למה? כי זה בנזין וזה מים. למה? אין למה, ככה. ככה הוא עשה אותה. כל ישות יש לה כללים. וככה אומר משה רבינו פרשת ניצבים, העידותי בכם היום את השמיים ואת הארץ. החיים והמוות נתתי לפניך, הברכה והכללה, ובחרת בחיים למען תחייתה וזרעך. ואומר רש"י במקום, אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, הסתכלו בשמיים שבראתי לשמש אתכם, שמא שינו את מידתם? שמא לא עלה גלגל החמה מן המזרח ואיר לכל העולם? כעניין שנאמר וזרח השמש ובאה השמש, הסתכלו בארץ שבראתי לשמש אתכם, שמא שינתה מידתה, שמא זרעתם אותה ולא צמחה, או שמא זרעתם חיטים ועלתה שעורים. בואו תראו, כל כללי טבע עובדים אלפי אלפי שנים וזה עובד. אם כן אומר הקדוש ברוך הוא, כמו שהחוקים הפיזיקליים שרירים וקיימים, גם החוקים המטאפיזיים שרירים וקיימים. העידות יבחם את השמיים ואת הארץ, כמו השמיים והארץ, תסתכלו. ככה גם החיים והמיים, נתתי לפניך הברכה והכללה. יש לך ישות, יש לך מעשים שמביאים אליך ברכה. אתה יכול לייצר ישויות שיביאו אליך כללה. כמו שכולנו מכירים זאת ברמה הפיזיקלית, אדם שישתה רעל ימות והוא לא יתלונן על אף אחד, בין שוגג ובין מזיד. ככה גם אותם 365 לאווים, כל אחד במינון שלו. וממשיך שם המשגיח, מעתה כמה פשוט הוא יסוד המשפט. לא ייתכן שישתנה המציאות והמעשים בעצמם יפקו וישתנו מרע לטוב. מה שאלוקים קבע שזה טוב, זה טוב. הוא לא יכול להיות רע. ממצווה יצא רק טוב. כמו שכתב הרמב"ן בסוף פרשת בו, כי אין לאדם חלק בתורת משה רבינו. אתם חושבים לא שהוא לא כזה חרדי, הוא כזה חסיד, הוא כזה צדיק. אפס. אין לו חלק, גם לא פרומיל. גם לא פרומיל. אין לאדם חלק בתורת משה רבינו, עד שנאמין שכל דברינו ומקרינו כולם ניסים. אין בהם טבע ומנהגו של עולם. אין כבזה טבע. יש אנשים אומרים לי, תראה, אני מאמין בטבע. נכון, כתוב בספרים ורר המרמה כותב את זה, הטבע בגימטרי אלוקים, זה כל כוחות הטבע. לא, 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 אין בהם טבע מנהגו של עולם, בין ברבים, בין ביחיד, אלא מעשה האדם,
אם יעשה הטוב יצליחנו שכרו, אם יעשה הרע יכריתנו עונשו. ולכלל הזה אין יוצא מן הכלל. יסוד האמונה. ומי שלא מבין את זה ולא מאמין בזה, אין לו שום דבר מתורת משה. יש לו הרבה, הרבה פחות מתורת הנצרות ותורת האסלאם שמאמינים בזה. ישבתי עם ערבים, שני זמן קצר. ישבתי עם ערבים, על יד מערת הקשת. נגריתי קבוצת ערבים, ישבתי על אדם. אני שואל אחד מהם, גם זקן, מה אתה? אמר לי, אני שייך. אמרתי, לא אתה שייך. הוא אמר לי, בנצרת, יש 15 מסגדים, הוא שייך של אחד. אני שואל את השני, אמרו לו, ומי אתה? הוא אמר לי, כמו אתה באתם תלמידים שלך, גם אנחנו תלמידים שלו, אני תלמיד שלו. והוא לבד ממשיך לדבר. הערבי הזה. הוא אמר לי, תראה, אני מאמין, תראה, יום אחד אנחנו כולם נמות, אתה יודע? עוד שנה, עוד 30 שנה, נמות. אני מאמין שמי שעושה דברים טובים יהיה לו טוב גם כאן וגם אחרי שהוא ימות. ומי שעושה דברים יהיה לו רע או כאן או בטח אחרי שהוא ימות. אין לי ספק. רציתי להזמין אותו לעשות כאן שיחה את הערבי הזה. נו, פשוט. מדבר צורה אמונה תמימה. נו, אז מי שלא מאמין בזה הוא פחות מהמוסלמים, פחות מהנצרים. וכאן הרפורמים האלה שלא מאמינים שיש אלוקים בכלל. בקונגרס האחרון של הרבי עם הרפורמים באמריקה, הוא עלתה שאלה, עם רבי, רבי, לא עם הארץ, לא איזה רבי, רבי, צריך להאמין שיש אלוקים או לא. ברוב של 51% נגד 49, החלוטו שרבי בתוקף תפקידו צריך להאמין שיש אלוקים. כן, בתוקף תפקידו. קוראים לזה אקס אופיסיו. במסגרת תפקידו קרה בעצמך. אז הם רוצים להשתתף על חיים. הם יותר גורים מנוצרים ומוסלמים, מה יש לדבר? אין לו חלב יותר אסמוישה. זה מה שהצלחנו עכשיו להבין. הטבע עובד. אלוקים את חוקי הטבע, הוא כפף לחוקי התורה. באורייתא את בר ילמה, כתוב בזוהר הקדוש. התורה קדמה לעולם. התורה הקדושה היא תוכנית האב של העולם. הסתכל באורייתא בר ילמה. הוא אומר הזוהר הקדוש, ואותו דבר מדרש רבה בהתחלה. כמו שתעמדו ליד בניין, תראו את המנהל עבודה מסתכל בתוכניות שציטט לו האדריכל. הוא אומר, כאן יהיה ברז, כאן יהיה קרמיקה, כאן נקודת חשמל, כך למצוא צינור, כאן ברזל 8 קוראים לזה, כאן ברזל 16, מי שמבין קצת את המונחים. כאן בטון 200, כאן בטון 400, אני לא כל איפה תוכנית. אז זה הטבע. אין לאדם חלק בתוך עצמו, שהוא לא מאמין בזה. וג' היקרים. אבל קיבלנו עכשיו אוריינטציה חדשה בכל הדבר. יפה, אבל עכשיו רבותיי, אני מצפה מכם לשאלה. מאוד מאוד קשה. אז אם כן, מה המקום לכל התפילות? עושה המצווה, יבואנו שכרו. עושה העבירה, יבואנו נשאו. מה תוסיף לך תפילה ומה תגרע? שום מה אנחנו מתפלים. רפאינו, ורחלנו, בלי סוף, שלוש פעמים ביום. אם אמנם כבר כל המכניזמוס עובד, ולמדנו שתשובה היא הגורם היחיד שיכול לשנות, אז בשביל מה כל התפילה? לחזור בתשובה, הבנתי. אז הרמק רמז לנו את זה רבותיי. הקדוש ברוך הוא יכול לסבסד את המהלך הזה כמה זמן שהוא רוצה, על חשבונו. וכן, התפילה תעזור שאותו רע שבנית, שהולדת, בינתיים יהיה רילקס, יהיה רגוע. יקבל אוכל, שלוש פעמים ביום, ישתוק. וייתן לך זמן, בלי תפילה, מי יודע עכשיו זה יתפוצץ עליך.
כי לגבי דבריו של הרמק, כבר יש לנו כאן תשובה. מה התפילה יכולה לעזור? היא יוררת רחמים. ובכוחה של התפילה, לגרום לפרק את המטען נפץ. וככה כותב רבינו הרמח"ל, זכר צדיק וקדוש לברכה, במסילת ישרים. פרק ד'. כי הנה באמת, איך יתקן האדם את אשר עיוות? והחטא כבר נעשה. הוא מציב שאלה מאוד מאוד יסודית. מה זה תשובה? מה זה לתקן חטא? הרי שרצח האדם את חברו, הרי שנאף, איך יוכל את הדבר לתקן? היוכל להסיר המעשה מן המציאות? הנה המת שוכב כאן. ומנם מידת הרחמים היא הנותנת אפר השלושה דברים שזכרנו, שיותן זמן לחוטא, ולא ייקחת מן הארץ מיד שחטא, שהעונש עצמו לא יהיה עד לחלה, שהתשובה תינתן לחוטאים בחסד גמור, שתחשב עקירת הרצון כעקירת המעשה. דהיינו, שביות השווא מכיר את חטאו ומודה בו, הוא מתבונן על רעתו ושב ומתחרט על הפחרתה גמורה די מעיקרה. איזה אידיוט הייתי שעשיתי כאלה דברים. איך פעלתי? תגעתי. כי חרטה את הנדר ממש, והוא מתנחם לגמרי והיה חפץ ומשתוקק שמעולם לא נעשה הדבר. הוא מצטער בליבו צח זק על שכבר נעשה הדבר. ועוזב אותו לאבא ובורך ממנו. הנה עקירת הדבר מרצונו יחשב לו כעקירת הנדר ומתכפר לו. הוא מה שאמר הכתוב בישעיה, ושר אבוניך וחטאתך תכופם. שאבון שר ממש מהמציאות ונעקר במה שעכשיו מצטער ומתנחם על מה שלמפריע. כלומר, זה רק הקדוש ברוך הוא יכול לעשות. התפילה יש לה חלק בתהליך, הוא תפילה, הוא תשובה, הוא צדקה, מעבירים רוע גזירה. זה חלק מהתהליך של פירוק המטען. לעורר רחמים לפני בורא עולם, תמשיך להכיל את היצור הזה, ותפרק אותו. ורק הוא יכול. וכתוב בילקוט ככה, ילקוט שמוני. שאלו לחוכמה, חותם האנשו, מה זה חוכמה? יש בעולמות העליונים עולם החוכמה. חוכמה. מה עושים לאדם חוטא? אמרה החוכמה, הנפש החוטאת היא תמות. את החטא תשלם את המחיר. שאלו לתורה, חותם האנשו, אמרה להם, יביא אשם ויתכפר. יש בתורה פרשת קורבנות, אז הקורבן יכפר לו במידה מוחלטת, מסוימת, כל חטא וכל קורבן. וככה יש, שאלו למלאכים, אף אחד לא ידע תשובה. עד ששאלו לקדוש ברוך הוא חותם האנשו, אמר להם, יעשה תשובה ויתכפר, עדה עוד הכתיב טוב וישר השם, על כן יורה חטאים בדרך, שהוא מורה לחטאים דרך שעשו תשובה. מה מתבאר במאמר הזה? אנחנו כל הזמן תוהים, למה חוטא סובל? באדם טוב, נחמד, מנומס, תרבותי, החז"ל שאלו שאלה בדיוק הפוכה. ולא סתם שאלו את עולם החוכמה, אפילו את התורה הקדושה שלו, והיא לא יודעת. כולם אמרו, חוטא סובל, כי הוא עשה דבר, ולפי שלמדנו דברי הרמ"א, קור החיים וכדומה, ועוד הרבה ספרים, אני רק ציטטתי שניים. איך אומרים בעברית המודרנית? תאכל אותה. מה שעשית, אז זה תקבל. רק הקדוש ברוך הוא אמר, יש תרופת פלא, קוראים לה תשובה. כלומר, אף אחד לא יודע בכלל איך התשובה עוזרת. למה? תזכרו טוב. יש בפיזיקה כלל.
ויש רק דבר אחד שהוא לא הפיך. דיברנו חוקי שומר, אתה יכול להפוך מאנרגיה לחומר לאנרגיה. קוראים את זה חץ הזמן. חץ הזמן. סך הכל בפיזיקה איינשטיינית, תורת היחסות, אם תעבור למהירות יותר גבוהה ב-300,000 קילומטר לשנייה, אז תצליח לחזור אחורה לזמן. נו, היפותזה מאוד מעניינת. נכון. חץ הזמן זה קבוע. ולכן המעשה שהיה בעבר לא נתקן לתיקון בעתיד. אומרים בשפת העם, החלף כבר נשפך, מה יש לעשות עכשיו? רק הקדוש ברוך הוא שהוא מעל הזמן, אצל הקדוש ברוך הוא אין מושג של זמן. י' כ' ו' כ' זה היה, הווה ויהיה פירושו עכשיו. אצל הבורא אין מושג של זמן. הרמב״ם כותב את זה במורה נבוכים. הזמן הוא חלק מהבריאה של אלוקים ברא. בראשית התחיל הזמן. ושוב, זה חלק מהתפיסה האיינשטיינית. פרופסור אחד גדול גדול, גדול, עולמי, התבטא פעם, כופר גדול מאוד. מאוד התפלאתי שקראתי את הרמב״ם וראיתי שהרמב״ם הקדים את איינשטיין ב-800 שנה, כשהוא כתב שהזמן הוא תוצאה של בריאת העולם, ואם אין עולם גם אין זמן. פונקציה. אז רק אצל הקדוש ברוך הוא יכול לשנות השם רטרואקטיבית העבר. זה מה שאמר הקדוש ברוך הוא. יחזור בתשובה ואני עכשיו מתקן, מוחק את זה מן העבר. בתשובה ברמה נמוכה, תשובה מהירה, זדונות הופכים לשגגות. תשובה ברמה גבוהה מאהבה, זדונות הופכים לזכויות. פעם הייתי בברית והגיע ראש הישיבה. זכרונו לברכה, הרב שח, ונכנס אורי זוהר. הוא אומר, כולם צריכים לקום לפני. כל המיליוני עבירות נהפכו אצלו למצפות גדולות עכשיו. זה די קדום. כך, מור וטוב לב, וזה האמת. כי כולם נתונים תחת ממשלת הזמן, חוץ מהקדוש ברוך הוא. לסיכום, בואו נסכם את הדיון, כי ארוך הוא וחשוב, ויסודי. אנחנו קיבלנו עכשיו הבנה חדשה בתורת השכר והעונש שהיא יסוד התורה. אתם יודעים, הרמב״ם החליט מדעתו וקבע י' ג' יסודי האמונה שכתובים בסידור אחרי תפילת שחרית. הרבה הרבה מהראשונים חלקו עליו. איפה מצא את המספר 13? הראשון שבהם היה אלבו, רבי יוסף אלבו בספר העיקרים. והוא ועוד הרבי אומרים, יש רק שלושה עקרונות. יש בורא עולם, הוא נתן תורה בהר סיני, יש שכר ועונש. היא תחזיל גמור. אם כן, עכשיו קיבלנו הבנה חדשה בתורת השכר ועונש. אין זה שכר ועונש של הקדוש ברוך הוא, אלא הוא יצר את הבריאה ככה. כמו שבן אדם אוכל, הוא נהיה שבע. לא יאכל, יהיה רעב. יפשיך לא לאכול, ימות. בסדר? ולא נגיד שאלוקים מעניש את מי שלא אוכל שהוא ימות. זהו. תבין? ולכן אלוקים בגימטרי הטבע. אז יש הטבע הנראה לעיניים שהוא הטבע הפיזיקלי, ויש הטבע המטאפיזי שקיבלנו אותו בהר סיני, מפי הגבורה. אם כן, גם מידת הדין האלוקית פועלת בצורה מכניסטית. תייסרך רעתך, אומר הפסוק, ומשובותייך יוכחו, מה שקוראים בשפה המודרנית פידבק, משוב חוזר. ואלוקים נתן לנו את התורה כדי שנדע לזהר כמו מפטריות רעילות וכמו מכלב שוטה ונחש ארסי וכדומה. רצה לזכות את ישראל, לימד אותנו את חוקי הטבע הבלתי נראים. ואז והים שמוע תשעו לצוותיי, למען ירבו ימיכם וימי בניכם על האדמה אשר נשבע השם לאבותיכם, לתת להם כימי השמיים על הארץ. אנחנו אומרים בעברית פשוטה, גן עדן על האדמה. המעשים יניבו את התוצאות הטובות. יהי רצון שנזכה להחדיר בליבנו את אותה הבנה ואת אותה ידיעה, ויתן בליבנו אהבתו ויראתו,
לעשות רצונו, ולא רק אתלנו, או לכל העולם כולם, הן ישראל והן אומות העולם, כמו שכתוב, הוא מלא הארץ, דרה את השם, כמים לים מכסים, וראו, כל בשר ירדף כפי השם דיבר, כל הבריאה זה דבר השם, כל הבריאה זה דבר השם, ובדבר השם שמיים נשאו, ורובו הכפיו כל צבעם, על כל החוקיות הנגזרת מהם שנכתבה בתורה, ונזכה כשתמלא הארץ גאולה, והאור יאיר לכולם, ונאמר אמן. אמן.